נתון המספר המרוכב z שווה x ועוד yi. מצא את המקום הגיאומטרי במישור גאוס, המתקבל עבור המשוואה z פחות 3i גודל שווה 5. אז זו דוגמה די דומה לקודמת, ככה אנחנו מתקדמים בזהירות לאורך הנושא, כשיש פה שוב שילוב של גודל. תכף נראה מה עושים איתו, אבל דבר ראשון, תמיד מציבים שz זה x ועוד yi. ככה מתחילים את השאלות האלה. אז x ועוד yi פחות 3i גודל שווה 5. עכשיו שוב, גודל של מספר מרוכב, אני ארשום את זה בצד, גודל של מספר מרוכב זה בדיוק הרדיוס שלו, זה בדיוק שורש של a בריבוע ועוד b בריבוע. עכשיו השאלה פה, מה זה a בריבוע וb בריבוע? כדאי להוציא את i כגורם משותף ולכתוב y-3i. ככה רואים יותר טוב מה המקדמים a וb. אז ה... A שלנו, הרכיב הממשי, הוא X והרכיב המדומה זה Y-3I. אז זה יהיה שורש של X בריבוע ועוד Y-3 בריבוע. זה שווה 5. זהו, כדאי לעלות בריבוע כדי לראות ככה יפה שזה יוצא X בשנייה ועוד Y-3 בשנייה שווה 25. מה זה? זה שוב מעגל, זו דוגמה די דומה לקודמת. רק הפעם זה מעגל לא קנוני, זה מעגל שהמרכז שלו ב-0,3 והרדיוס שלו הוא 5. אז אם ישאלו מה יצא, התשובה היא מעגל שמרכזו 0,3 ורדיוסו 5. זו התשובה. אז זהו, עד כאן השאלה הזו.